בפרקים הקודמים של החממה. תקירי את התלמידה החדשה בחממה. שוקולדים? תגידי איך היה במחנה טניס הזה שנסעת אליו, אה? עשינו! תציעו אותי מפה! מי זוכר את זה בכלל? גם הייתי שם שנייה וחצי בקושי. אני מאוד מעריך את הכישרון שלך, אבל עניין הזמן מתחיל ללחוץ. הלקוח מחכה לתוצאות. כמה זמן? חודש. קיבלת שבוע. כל כך שמח שחזרתם להיות ביחד. אני ודניאל זה בכוכבים. אתה קולט מה זה? אתה על 90% אהדה כוללת. חשבתי על זה. אולי בכל זאת כדי שנדחה את החשיפה של נקסוס. בשירת דבורה הנביאה מהללת אישה שהרגה את סיסרא. מה שמה? לא זוכרת. נבחן לזה בתנ"ך שהיה לנו. היומיים אחרי הנשף, נכון? התשובה הזאת שהיא לא ידעה. לא מתאים לה לשכוח משהו כזה. איך זה יכול להיות? דניאל? מה הסיפור? את לא בבית חולים? לא, פשוט שכחתי לקחת סוואטשרט, תקפו שם. מה? למה אתה מחטט לי בדברים? סתם, פשוט אחרי המשימה הזאת, אז הייתה איזו תשובה בתנ"ך שנתקעה לי בראש. אז רציתי לראות את המבחן שלך, כי בטח ענית נכון. זה יותר פשוט לבדוק בגוגל? כן, נכון. פשוט לא חשבתי על זה. טוב. אז אני הולכת. אבא שלי מחכה לי. ביי. נט. אה? הסוואטשרט. חייך, נומילה. המסע שלנו מתקרב לסופו. את יודעת, מחר נדע אם צדקת. הלוויין מחויל עכשיו לשדה המגנטי. הכל בדיוק כמו שתכננת. את הפרט האחרון. בשנייה שהם יקבלו את כל מה שהם רוצים, נוכל סוף סוף להעיר אותך. ארזתי את התיק, חיבקתי את ההורים. עשיתי מסיבה לכל החברים. כל החיים רציתי רק דבר אחד, והנה זה קורה ואני כל כך לבד. מול הכיתה עומד כפוא מרוב אימה, רוצה להיעלם אל תוך האדמה, ורק עוד צעד קטן מפליג, הצעד הכי מפחיד. זה כמו לקפוץ ממטוס באמצע הלילה, כמו לשחות באוקיינוס מלא בגישים, זה כמו לרוץ בלי לחשוב אל תוך חשבון ירק, כמו לשיר בלי ליווי מול מיליון אנשים. זה צעד גדול לאדם, צעד גדול בשבילי, ואני לא אפסיק הצ'אטי שלי. אם הייתם מגיעים אתמול בבוקר, הייתי אומר לכם שזהו, הלך הפרויקט. כלום לא יקרה. אבל
היו לי כל מיני פריצות מצוינות בלילה, כל מיני הברקות, ותכלס, אנחנו מוכנים ברגע שאתם מוכנים. אתה אומר לנו בעצם שאתה מוכן לניסוי כלים? יס, סר. יפה, מרקוס. ידענו שלא תאכזב. אפשר לראות את המפה? תעלה תמונת הלוויין? הנקודות האדומות הן מסמנות אזורי הפחתה טקטונים, שבתרגום ריאולוגי זה אומר שאפשר להגיד ש... מה הוא אמר? הלוויין מפענח את הרגישויות מתחת לקום כדור הארץ. כל אחת מהנקודות האדומות האלה יש עכשיו פוטנציאל לרעידת אדמה. כל כך הרבה אפשרויות. צריך רק לבחור. בוא נלך למים. נו, רק תסתה להתמרח, אנחנו כבר נצטרך לחזור. פעם קודמת שמיירתי להתמרח, נשרפתי במרפק. זה לא הולך לקרות שוב. תמרח אותי בגב. פתח, תמרח אותי בגב. סליחה. לא, איזה פדיחה. אני הדבר הכי לבן ever. אני נראית כאילו כמו ערפד. יש בזה משהו. יאללה, יאללה, ים, נו. זהו, סיימתי. יאללה, בוא, בוא למים. יאללה, מים! מרקליין? מרקליין? הכל בסדר? קרה משהו? הוא התעורר. רובי, רובי זה אבא. הוא אמר משהו? הוא אמר איזשהו שם. איזה? אודי? ג'ודי? יכול להיות? אני בדרך. מה קרה? נחש, מי התעורר לו מהשינה? ירו בו כדור משלושה מטר. איך לעזאזל יוצא לשרוד את זה? טוב, בינתיים לא קרה כלום. בינתיים זה לא מספיק טוב. הוא אמר משהו? פלט את השם שלי. מה? באיזה הקשר? שום הקשר. פשוט פלט את השם שלי. טיים. טוב, אני הולכת לשם ולהתאפל בזה. תקשיבי, אני לא מוכן שהוא יפתח את הפה אפילו לא בשביל לנשום. בחיים לא היינו כל כך קרובים. לא מוכן שהאידיוט הזה יהרוס לי את זה. שנחכה עד שהיא תחזור. לא מחכים לאף אחד, תתחיל לעבוד. עוד יום מתחיל לו במועדון הנשרים, קצת מבואסים מהמשימה של אתמול, אבל אל תדאגו, זה לא יקרה יותר. נו, קאט, אמרתי לך שכשאני אומרת, אל תדאגו, אתה אמור לצאת מהמסדרון ולהגיד לי, היי, סוף, ולהמשיך. אלפי, אל תשכח, כשאני מגיעה לשם, אתה אמור לצאת מהמועדון עם תיק על הגב וכדורסל ביד, כן? יאללה. למקומות. רול קאמרה, ו... אקשן חממה. למי בכלל צועקת אקשן? לעצמה? תגיד לי, אתה איתי? אתה שומע מה אני אומר? אני חושב שנטלי בכלל לא הייתה במחנה טניס הזה. כן, אה? קאט. נו, די, אי אפשר ככה, אתם ממש לא מרוכזים. יאללה, מההתחלה. מה יש לזאתי? רון, אתה לא שומע מה אני אומר לך? אני משתגע פה. תענה לי רק על שאלה אחת. זה בראש שלי, או שגם אתה חושב שסופי בעניין של אלפי? אתם מוכנים להיות בשקט אולי? אנחנו מנסים לצלם פה וואן שוט די מטורף, ואתם ממש מפריעים. סופי. מה? אני ממש חייב לזוז לאימון. נו, עותק אחד, פליז. סורי, אני ממש מאחר. רון, תעשה לי טובה, בוא תחליף. אני צריכה אותך עם כדורסל ותיק על הגב. מים, אין דברים כאלה. ינה, look at you. עכשיו אני מרגישה הרבה יותר טוב, שאני לא ארטיק ונילה היחיד כאן. תקשיבי, לגבי אתמול אני רציתי להגיד לך... הכל ממש קול, אימי, באמת. לא, תקשיבי, באמת, אני ממש שמחה שהפסת אותי אתמול. לא יודעת, כאילו, כשאני נהיה תחרותית, אני פשוט מאבדת את זה. לא יודעת, אמא שלי אומרת שזה בגלל שפשוט נולדתי להיות ווינרית, ו...
קשה לי לקבל את זה שלא כולם כמוני. אוקיי. אני במקומך גם הייתי מתעצבנת. עם מישהי פתאום כמוני, עם ביטחון עצמי וזה, את יודעת, מגיעה למועדון. הנה יפתחו, ביי. טוב, אני הולכת למים. אני באה! את באה? עולה אחת. אני באה! איזה אושר, לואיס, איזה אושר. את יודעת שהדבר היחיד שהוא אמר זה את השם שלך. טוב, אתם יודעים, רובי ואני זה קשר מיוחד. הוא חזר ראשון, אבל הרופא אמר שלדעתו הוא יתעורר שוב בקרוב. זה כל כך מרגש. משחררים אותו הביתה, ג'ודי. הרופא אמר שהוא כבר לא צריך להיות מחובר למכשירים, ושטוב שיתעורר בסביבה מוכרת. ככה בבית אנחנו נהיה איתו כל הזמן. זה הקלה, נכון? הקלה עצומה. מה? סתם? רובי התעורר. וואלה, מגניב. לא בדיוק. הוא דיבר קצת וחזר לישון, אבל בגדול זה סימן ממש טוב. שיט. תגיד לי, אכפת לך אם אני אצטרף? זה או לחזור לשאת צילומים של סופי, אז... זה לא המגרש של אבא שלי, תעשה מה שאתה רוצה. למען האמת, זה העולם קצת של אמא שלי. היא שמה את הכסף, אבל חפיף, אתה יודע. חיובים. חיובים. נורא. מה, יאללה, בוא נשחק. אם לא תצטרף, אנחנו נהיה רק 5 אנשים. פעם אחרונה ששיחקתי כדורגל הייתה בכיתה ב'. וגם אז הייתי שוער. בכיתה ב' לא היה לך אותי. יש לנו הזדמנות לכסח את אימי, לא שווה לנצל את זה? יאללה, יאללה, בוא, נו. יאללה, אפשר להתחיל? לא מוכנים? יאללה. אופס, אלה. איפה הוא? מה אתה שחק את המסי אחרי? לא מסי, בלוטלי. אני עוד של סיטי. וואו. אתם משחקים? אז אני אנצח אותך. אוקיי. פוקסיונר. אתה יודע איך זה, המזל הולך עם הטובים. איי, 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 איי. לא נורא, היה תענוג. אני מבסוט שהצטרפת, אני נשארים. וואלה? כן, תגורם לי להתאמץ יותר. תאמץ למצוא דרכים להתעלל בי? גם, גם. שמה רגע, אני חייב לשאול אותך משהו, שישאר בינינו, אבל, אוקיי. מה אתה באמת יודע על המחנה טניס הזה שנטלי נסעה אליו? יודע שכשהיא נסעה, התחיל בינינו משהו, ועכשיו כשהיא חזרה, כן? אוי, נו, אבל מה אתה יודע על המחנה עצמו? האמת, כלום. לא, עשיתי אליו גוגל גם, ולא מצאתי כלום. למה אתה שואל? סתם, סקרנות. אתם ביחד, אבל למה אתה לא שואל אותה? צודק, אשכח מזה. האמת, בשנייה שהיא חזרה, זה... הרגיש לי כאילו מישהו כישף אותה. או משהו. כישף. כאילו מישהו שיחק לה במוח, כזה יפנית אותה, או משהו. עזוב, אני בטח פשוט נכנסתי לסרט כי חזרה אליך.
אני אצא לתפוס מונית, חכו לי פה. אני יכולה לבקש ממך משהו, נטלי? בטח, ג'ודי. מה שתרצי. אבא שלך לא רק אוהב אותך, הוא גם מקשיב לך. פחות או יותר. אני צריכה שתבקשי ממנו משהו. משהו שקשור אליי. אני יכולה לסמוך עלייך, נכון, נטלי? בטח, ג'ודי. יאללה, עזוב אותך, מתי, נו. לא, דינה, די, זה לא מצחיק, אני לא יכול לראות בלי. תקשיב, תסמוך עליי, עדיף לך בלי זה. יאללה, תוציא. מתי, תקשיב, תרוץ מזרחה 120 מעלות, אוקיי? אני עושה אתך, רוץ, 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 רוץ. שיט! איפה הכדור? מה עשית גול, יא אוואר? סחטן עליך, אח שלי, גול מדהים. קלטתי איתך, אליבר. מה? גול? תני לראות. גול? מה, עשיתי גול? זה עוד לא קרה לי. Oh my god, I'm so sorry. Yo. Elali. מה, זה לא בכוונה? בואי, בואי. בואי לשם, יש לנו דיבור. אז איך זה עובד בעצם? אנחנו הולכים לבדוק בפעם הראשונה את התיאוריה של נעמי. אנחנו נפעיל את השדה המגנטי שבין המטאור למגנטית. השדה הזה מעביר תנודות סיסמיות דרך הלוויין לכל מקום על המפה. זאת אומרת שאני צריך לבחור נקודה ואנחנו נייצר שם רעידת אדמה? כן, אבל אנחנו עדיין בשלב הבדיקות, אז אנחנו מדברים על משהו קטן ומבוקר, רק כדי להוכיח שהמערכת עובדת. כמה זה קטן? מקסימום 2.5 בסולם ריכטר, משהו שאף אחד לא ירגיש, אבל זה יימדד לנו במכשירים. אני רואה שאנחנו נמצאים פה על אחת הנקודות. בואו נרעיד קצת את האדמה מסביבנו. אתה רוצה לעשות כאן רעידת אדמה? נו, אם זה קטן, אז בואו נהנה קצת. אני לא התכוונתי להפיל אותו, אוקיי? היא רצה ממש מהר, זה לא אשמתי. זה לא העניין. אז מה העניין? סתם, הלוואי והיית מתייעצת איתי לפני שעלית למטוס. מה? אוקיי, יפתח, אני פחדתי לאבד אותך, זה הכל. תקשיבי, אימי, אנחנו צריכים לדבר על משהו. אני יודעת מה אתה יכול להגיד עכשיו. אני יודעת גם מה קרה בינך לבין אלאלי לפני הנשף, אוקיי? זה בסדר, זה בסדר, כי אני הייתי רחוקה ממך. אבל עכשיו אני פה. אוקיי? אני התאהבתי בה. זה גם בסדר, אנשים מתאהבים. אבל איך אני אסביר לך את זה? אני ואתה, אנחנו נועדנו להיות ביחד, אוקיי? זה קצת יותר חזק מהתאהבות, אתה לא מסכים איתי? טוב, חם לי ממש, אני אוכל מים. נוק נוק. ג'ודי. אני לא אפריע לכם, אני אתמקם בחדר האורחים. אני כל כך שמח שהסכמת לבוא לגור אצלנו. אני לא העזתי לבקש ממך, אבל אחרי שנטלי העלתה את הרעיון... לואיס, אמרתי לך כבר, אני עושה את זה בשמחה. באמת, מישהו צריך לשבת ליד רובי, נכון? אתה עסוק וצריך לעבוד. אני הרבה יותר פנויה. בואי. נוזה? כן, כן. רגע. ישנו רק ספר אחד על היפנוזה, והוא נמצא באזור של פסיכולוגיה, מדף 30 מלמעלה. 30 מלמעלה? סבבה. תודה. מוכן למסיבה? שהחיינו וקיימנו והגיענו לרגע הזה.
מה קרה? משהו מוזר קורה פה. אוקיי. אוקיי, זה לא אמור לעלות ככה. אוקיי. משהו פה מאוד, מאוד, מאוד לא בסדר. אני עוצר את הניסוי. תגידי, רינה, איך אני מברר מי שלט הספר הזה לפניי? תסתכל בכרטיסייה בעמוד האחרון. ברור. אני אמור לדעת את הדברים האלה. Toi aussi, tu détestes la vie.